אני אגיד משהו על המפגש הזה, אנחנו נעשה בו, הוא בעצם יהיה מחולק לשני חלקים, לא שווים באורכם. החלק הראשון אני אדבר באופן כללי על ההגדה של פסח, על המקורות שלה, על הרעיונות שמאחוריה. ובחלק השני, שהוא גם יותר ארוך, אנחנו נצלול בעצם בכמה שערים שחילקתי, ואני בעיקר, נקרא כמה קטעים, אבל לא נבזבז על זה המון זמן, כי אתם יכולים לקרוא לבד אחר כך, קיבלתם את המקורות, אני מניח, ואם לא, אז אפשר... מי שנרשם בצורה מסודרת לשיעור קיבל, הוא היה אמור לקבל, מי שלא נשלח לו אחרי זה. אז לקרוא אתם יכולים אחרי זה, אבל אני בעיקר אתן כמה נקודות מבט, כמה רעיונות להפעלות. מה עוד אני אגיד? אני אגיד שכל הרעיונות שמופיעים שם וכל הטקסטים שמופיעים שם, כמובן אני לא כתבתי שום דבר מהם, אבל זו אסופה של כל מיני חברים ואנשים שלאורך השנים בנינו סדרים ומוספים לסדרים ותוספות לסדרים. דרך אגב, אני רואה שיש פה הרבה שליחים, אז חלק מזה גם באמת נוצר תוך כדי שליחות וקהילות יהודיות וישראליות מחוץ לישראל. אבל אני מניח שהרבה מהרעיונות האלה ידברו, והכוונה היא כמובן, מי שינסה לעשות את כל מה שאני מציע פה, הוא כל האנשים מהסדר שלו יברחו. זה יהיה ארוך מדי ומשעמם מדי. הכוונה היא לבחור מה אתם רוצים ומה אתם לא רוצים להשתמש. אז יאללה, אז נתחיל. רגע, אני אעשה לכם את השאר, ואז גם מי שלא קיבל יקבל, יראה. רואים? רואות? סמנו לי עם היד. לא? למה לא? אצלי זה מראה שאתם אמורים לראות את זה. עכשיו רואים. עכשיו רואים. כנראה דילי קל. אוקיי. זה לא היא. אוקיי, הבנתי. מי זה? לא יודע. ניר ברוידה. ניר, אתה יכול לעשות מיוט לכולם, אם זה מקל. כן, זה נכון. נשמע כמו לא, יאללה. רגע, אני עוד צריך להבין איך אני עושה את זה, אבל... שומעים אותי? בואו, כל מי שהצטרף עכשיו, אז קודם כל ברוכים וברוכות הבאים, כיף שאתם איתנו, עשינו סבב פתיחה והיכרות, אז אחרי זה תוכלו להציג את עצמכם, אבל בינתיים, שימו עצמכם למיוט, שלא נשמע את הקולות רקע שלכם. אוקיי. ניר ברוידה. תראו, הרבה מהתלמידים פה שהם יותר ותיקים, בטח מזהים את מה ששמתי פה כלימוד פתיחה. טקסט מאוד מאוד מפורסם, התלמוד הבבלי, ושמתי אותו פה כלימוד פתיחה, לא על מנת שנלמד אותו לעומק כרגע, כי לא לשם כך התכנסנו, אלא כי אני חושב שהוא נותן איזושהי פתיחה והיכרות עם הרעיון ועם תפיסת העולם, כן, מנחה את האנשים, את החבורה על זמני, שיצרה את הטקסט שלפנינו. הטקסט שלפנינו כוונה ההגדה של פסח. אז הטקסט הזה הוא טקסט תלמודי, הוא מהתלמוד הבבלי, זה אומר שהוא סופר, נאמר, נערך באיפשהו בין המאה השלישית למאה החמישית לספירה בבבל. ההגדה של פסח כנראה, החלה להאמר ולהיות מסופרת איפשהו בתקופת בית שני, כלומר, משהו כמו 200 שנה לפני התלמוד הבבלי, אבל הפעם הראשונה שאנחנו רואים ממש כתב יד של הגדה, שיותר דומה להגדה שאנחנו חזיקים בידינו היום, אנחנו רואים אותה רק בתקופת הגאונים, שמופיע אצל סעדיה גאון, וזה מהמאה העשירית. וחדי העין ביניכם, או חדי הזיכרון ביניכם, שזוכרים חלק מהטקסטים מהאגדה,
יודעים שהרבה מאוד מהמזמורים שיש שם, מהפיוטים שיש שם בכלל מימי הביניים, מאוחרים למאה העשירית, מה שמלמד, כמו שנראה תוך כדי, שהטקסט הזה הוא על זמני. יש בו אסופה של טקסטים, לפעמים, כמו שגם נראה תכף יחד, לפעמים ששוכנים זה לצד זה, שהמרווח בין תאריך הכתיבה שלהם הוא 2000 שנה. הגזמתי קצת, אבל כמה מאות שנים טוב. ולכן אני פותח עם הסיפור הזה מחזר ומהתלמוד, וכבר אם מישהו ככה מהיר בלשחרר את המיוט שלו ולענות תשובה מהירה, אז זמן לעשות זאת. כבר אני עושה פה משהו שאורחי האגדה לא עשו. מה אני עושה? מה, את מי אני מביא פה שאורחי האגדה איפה שלו? את רב יהודה. משה. רב יהודה. משה, תודה, מור, תודה. משה. כן, אני עושה פה אורחי האגדה עכשיו ככה כועסים עליי, כי הם לא רצו להכניס את משה. עכשיו, למה הם לא רצו להכניס את משה? הם לא רצו להכניס את משה מאותה סיבה שלא תמצאו את יהודה המכבי, נגיד, בתלמוד הבא. כאילו, טלטלים של אבק יגיעו פתאום. רגע, אני מבין שלא כולם על מיוט, זה קצת מפריע. נו, לרגע, ננסות לעשות את זה. אם תלחץ בסרגל למטה על participant, אתה תוכל לעשות מיוט אול. את רואה, הייתי צריך שעתי, הנה, רגע, שעת החשני ביוזר של המערך. טוב, אני צריך לעשות בשביל רגע סטופ שייר, ו... אמן, טוב. מיוט עוד, אוקיי. מצאת, מהמם. ורק תעשה אנמיוט לעצמך. אוקיי. עכשיו, זה חלק מהדברים שיום אחד נחזור להיפגש פנים אל פנים, אני מבטיח לכם, זה יקרה. אז אחד הדברים שאני אתגעגע עליהם זה לאפשרות להשתיק את מי שאני רוצה דרך המסך שלי. זה ממש להתגעגע. בכל אופן, אז התחלתי להגיד על ההיעדרות של משה. אז תראו, אחד הדברים היפים ביצירה היהודית, היא על זמניות שלה. ועל זמניות שלה קשורה בזה שאנשים ויוצרים לאורך הרבה מאוד מאוד שנים, הרשו לעצמם להסתכל על מה שכתבו קודמיהם, ולהוסיף משלהם, אבל גם לגרוע מהקודמים, ולספר את הסיפור כפי שהם מבינים אותו, או כפי שהקוראים שלהם היו רוצים להבין אותו. כן, אם אני אתן לכם רגע דוגמה מחג אחר, שהיא דוגמה מאוד פשוטה ומוכרת, אנשי תקופת המשנה, שמחברים את או מספרים על הניסים של חנוכה, זה על הניסים ועל הנפלאות אשר עשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. כן, אין שם, הם לא מזכירים, או הם לא שמים בלב העניין את החשמונאים. הציונים שחוזרים לארץ ישראל, לעומת זאת, על הניסים ועל הנפלאות, אשר חוללו המכבים. כן, זה כבר לא אשר עשית לאבותינו, זה אשר חוללו המכבים. וזו טכניקה מאוד ידועה ומקובלת. כל אחד מספר את הסיפור מהכיוון של הגיבור שהוא רוצה להדגיש. מכיוון שרוב הטקסטים היהודיים, למרות שמגילת העצמאות נפתחת בארץ ישראל, קם העם היהודי, למרות זאת אנחנו יודעים שרוב הטקסטים היהודיים, לא נכתבו בארץ ישראל, אלא בגלות,
והעם היהודי לא קם רק בארץ ישראל, הוא קם בהרבה מאוד מקומות, ומכיוון שכך הרבה מהטקסטים האלה הם גלותיים, הם נכתבים על ידי קבוצה שנמצאת תחת שלטון זר, קבוצה חלשה, ואולי היום היו אומרים מוחלשת, לא אדונים לגורלם, מתגעגעים לאיזשהו עבר שבו הם שלטו, ויש מילה נורא יפה בעברית שנקראת כיסופים, שזה געגועים לעתיד. זה מאוד ייחודי. אז הם מתגעגעים לאיזשהו עתיד שבו הם ישלטו שוב. ומכיוון שכך, הטקסטים האלה ידגישו יותר את אלוהים, את הנס, איזושהי התערבות חיצונית שתבוא פתאום ותציל אותם מהמצב הנוראי שהם נמצאים בו, ופחות מנהיג אנושי, ארץ ישראלי, הוא כזה שמוביל באיזושהי פעולה לחזרה לארץ ישראל במקרה של משה, ולכן ההגדה של פסח היא כזאת, היא לא מסתירה את משה, לעומת זאת היא מסתירה את מכות מצרים, ואת חציית ים סוף, ועוד כל מיני דברים שנדבר עליהם. ואם תסתכלו על הטקסט התלמודי שלפנינו, אז שוב, אם אני אעשה אותו ככה מאוד מאוד בקצרה, אז משה עולה לקבל את לוחות הברית, הוא מוצא את הקדוש ברוך הוא עדיין תורח על המלאכה, הוא עדיין יושב וקושר כתרים לאותיות, משה שואל שאלה די מתבקשת, מי מעכב על ידך? כלומר, איך זה יכול להיות שבמעמד כל כך משמעותי ובקטע, ברגע כל כך חשוב, עוד לא סיימת את המלאכה, והקדוש ברוך הוא עונה לו, כמובן על פי מה שחזל מספרים לנו, תשובה שבעיניי מדהימה, מי מעכב על ידו אדם אחד, מי שמעכב אותו ממעמד מתן תורה הוא אדם. עכשיו למה האדם הזה מעכב אותו? מכיוון שהוא עתיד בעוד כמה דורות, כתיב הבן יוסף שמו, לדרוש על כל קוץ וקוץ טילין טילין של הלכות. יש המשך לסיפור הזה, אני לא אמשיך אליו, אני רק אומר שלדעתי הסיבה שאנשי התלמוד הבבלי רוצים לספר לנו את הסיפור הזה, בשביל להראות לנו שאפילו הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, כאשר הוא מגיע לרגע האדיר הזה של מתן תורה, הוא לא מסיים, הוא ממשיך לעסוק בזה. וזה מסר חינוכי. עכשיו ככה שכולנו פה בבית 24/7, וכל אחד עם הבלגן שלו, אז אני יכול לעשות שני דברים שונים מול הילדים שלי. אפשרות אחת, מי שעכשיו שהם כבר נרדמו, כשאני אסיים את השיעור הזה, אני אתחיל לסדר ולנקות את הבית. כשהם יקום, הבית יהיה נקי ומסודם. האפשרות השנייה, כשהם יקומו בבוקר, ימצאו אותי תוך כדי פעולת הניקיון והסידור, והם כמובן לא יוכלו לראות אותי עובד לבד, אז הם יצטרפו אליהם. ואני חושב שזאת הפעולה החינוכית שאנשי התלמוד הבבלי מעבירים לנו פה דרך הסיפור הזה. אלוהים בכבודו ובעצמו לא מפסיק לעסוק בתורה, ורבי עקיבא לא מפסיק לעסוק בתורה, ומחברי האגדה לא מפסיקים לעסוק בתורה. וגם אנחנו פה, בארץ ישראל ובניו יורק ובטורונטו ובאמסטרדם, ואולי יש פה עוד מקומות שלא סיפרו איפה הם, לא מפסיקים לעסוק בתורה. מסתכלים על מה הדורות הקודמים עשו, מבינים את הסיפור שלהם, לומדים אותו, ומוסיפים מעט משלנו. ועוד ככה משהו שהבאתי כלימוד פתיחה, זה את הפתיחה המדהימה הזאת של שי עגנון, שהופיע עד לא מזמן על השטר של ה-50 שקל, והוא פותח את נאומו בטקס קבלת פרס נובל כך, מתוך קטסטרופה היסטורית שהחריב טיטוס מלך רומי את ירושלים, וגלה ישראל מארצו, נולדתי אני, באחת מערי הגולה. אבל בכל עת תמיד דומע הייתי עליי כמי שנולד בירושלים.
ואני חושב שגם פה אפשר להוסיף את זה ככה לפתיחת ההגדה של פסח שלנו, את התפיסה ההיסטורית המאוד מאוד עמוקה ומעניינת הזאת של עגנון, שמותח קו בין, קו של כמעט 2,000 שנה, בין היום שהוא נולד לבין היום שטיטוס החריב את ירושלים, אבל הוא מבין שהוא נולד מתוך המעשה הזה, והוא כל הזמן חולם, רואה את עצמו ממש כמי שנולד בירושלים, ואני חושב שבאיזשהו אופן גם הטקסט הזה מהדהד ברקע של ההגדה של פסח. עוד דבר אחרון, לפני שנצלול, כללי הלוח השנה היהודי. כפי שאתם יודעים, נגיד אתם שם אנשי המערב, באמסטרדם ובניו יורק ובטורונטו, לוח השנה ששכניכם חיים לפיו, הוא לוח שנה שמשי. הוא קשור בסיבוב של כדור הארץ סביב השמש. ולכן, בחצי הכדור הצפוני, חג המולד הוא תמיד בשלג, והסמנים שלו הם סמנים של חורף, והחגים שתכף יגיעו הם חגי אביב, יש להם סמנים שקשורים להתחדשות, וכן הלאה וכן הלאה. שכננו פה, אצלנו כאן במזרח, אחינו המוסלמים, לוח השנה שלהם ירחי. הוא קשור בסיבוב הירח, סביב כדור הארץ. וזה סיבוב אחר לגמרי. לוח השנה היהודי עושה לנו תרגיל מעניין, הוא לוח שנה משולב. הוא גם ירחי וגם שמשי. ליל הסדר, לעולם הוא חג האביב, תמיד הוא יחול באביב, כלומר שמשי, כלומר קשור בסיבוב הכדור סביב השמש, ויחד עם זאת, הוא גם תמיד בירח מלא, כלומר, קשור לסיבוב הירח, סביב כדור הארץ. על מנת שזה יסתדר, זה מזמן את האדם לעשות מעשה, ולהתערב במלאכת השמיים. המעשה הזה, יש בו עדעוד היסטורי של עמידתו של האדם הריבוני אל מול הקוסמוס ועבודת הכוכבים. האדם בעצם אומר, זה נכון שאין לי שום שליטה על סיבוב כדור הארץ, זה נכון שאין לי שום שליטה על סיבוב הירח, אבל עם זאת, אני עושה מעשה מלאכותי, באיך שאני סופר את המועדים שלי, ואני מנסה לתאם ביניהם, מעשה שעובד כוכבים לא היה מעז לעשות. אני מתערב בהם ומעז לתאם ביניהם, כמובן דרך המערכת של השנה המעוברת. עכשיו, למה אני מקשקש לכם את כל הקשקוש האסטרונומי הזה, שבאתם ללמוד על ההגדה של פסח? כי הוא לא עושה את זה האדם בסידור הימים והחודשים, הוא עושה את זה גם בתוכן שהוא מניח על החג. חג פסח היה קיים הרבה לפני שסיפר את סיפור יציאת מצרים. השמחה של אנשים שהגשמים נגמרים, והכל פה, אני יודע שמזמן לא הייתם בחוץ, אבל תאמינו לי שהכל פה עוד פורח בחוץ, והנחלים זורמים, והכל ירוק. זה שמחה של התחדשות, של אביב, של אביב העמים, של האביב הערבי, של חירות, זה חג חירות. האביב הוא נותן תחושה של חירות. אחר כך מוסיפים אז את סיפור יציאת מצרים. אחר כך מוסיפים לזה את כל הטקסטים שדיברתי אחרי זה, של אנשים שיושבים ומספרים את סיפור מציאת מצרים. ואחר כך מי שהזכיר פה קודם את עבודת המחקר שהוא עשה על ההגדה הקיבוצית, כמובן מוסיפים לזה את ההתחדשות, את החזרה לארץ, כל דור מוסיף על זה ומוסיף על זה. כן? יש לזה קשר לשימוש של פסח כחג האביב, אמרת עובדי כוכבים, אז יש איזה קשר שזה שהאגדה בעצם מבוססת על הסימפוזיון הרומי? כן, אני אדבר על זה בהמשך, על הסימפוזיון הרומי, אני לא חושב שיש איזה קשר לעבודת הכוכבים, יש איזה קשר להשפעות, זה אולי גם לא אמרתי. התרבות היהודית
תמיד, או ברוב המקרים, לא תמיד, אבל ברוב המקרים, מושפעת מהתרבויות שמסביבה. תרבות שנודדת בכל העולם, מקבלת ערכים, דעות, מחשבות, שפות, מילים, מנהגים, תקסים מכל העולם, שואבת אותם לתוך עצמה ומתרגמת אותה במילותיה. וזה כמובן ניכר גם בהגדה של פסח, בין השאר, במה שהזכרתם. אז זה ככה מבוא כללי להגדה של פסח, טקסט על זמני, מספר סיפור של הרבה מאוד דורות, חוגג את האביב ואת החירות בהתאם, ויותר מכל, כמו שהוא טקסט תלמודי באופי שלו, הוא מתעצב בתקופת התלמוד והגאונים, אז הוא טקסט תלמודי באופי שלו, כך שכמו שתכף נראה, אבל הוא יותר מכל, הוא חגיגה למספרי סיפורים, כי אם תחשבו עליו, ואם תקראו אותו שוב, אתם תראו שהוא בעצם לא כל כך מספר את סיפור יציאת מצרים, כמו שהוא נותן כל מיני רעיונות למספרי סיפורים, איך לספר סיפור, או איך לספר את יציאת מצרים. אז נצלול לדבר עצמו. הנה, 50 שקל. אוקיי. אז חילקתי את זה ככה לכמה שערים, לפי סדר ההגדה. מכל אחד כזה יש כמה רעיונות וכמה קטעים. ושוב, אני מזמין אתכם, מי שלא היה בהתחלה בפתיחה שלי, מזמין אתכם להשתמש במה שאתם רוצים, לזרוק את מה שאתם לא רוצים, להוסיף ולהוריד, ולא, אם אתם רוצים לשמוע את המלצתי, אין סיבה להחליף את ההגדה. ההגדה היא מצוינת, יש לכולם עותקים שלה, יש ערך מאוד מאוד גדול בשירים ובתקסים שכולם מכירים, אין סיבה לגעת בזה, זה רק כמה תוספות נחמדות, שתבחרו איזה מהם אתם רוצים. אז השער הראשון, הלחמה הענייה, לחם העוני, אשתעקה, השנה כאן, זה השער הראשון, והכנסתי פה כמה מקורות שעוסקים בדבר הזה. המצווה הזאת של הלחמה הענייה, או של לחם העוני בעברית, היא מופיעה בספר דברים, במקור שלפניכם, אתם רואים שם, בציווי בפסוק ב', בפסוק ג', סליחה, לא תאכל עליו חמץ שבעת ימים, תאכל עליו מצות, לחם עוני, כי בחיפזון יצאת מארץ מצרים, למען תספור את יום צאתך מארץ מצרים, כל ימי חייך. ובעצם יש פה בקשה, או קריאה של ספר דברים, אנחנו מכירים אותה גם מהרבה חגים אחרים, לחוות בעצמנו את מה שחוו אבותינו, בדרך החוויה הגופנית הזאת, להיזכר בדברים שבערכים שבעצם אנחנו רוצים לדבר עליהם כאן. וככה נתחבר אולי בעת הזאת, קצת בטקסט אולי לא ברור, זה מופרד שם דברים, יש שם פרשנות של הרמב״ם במורה נבוכים, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים. אתם רואים את זה, נכון? אם אני צובע את זה אצלי. יופי. וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, למה? מפני שחוששים מן התכונות המפורסמות אצל כל מי שחונך באושר. כך מציע לנו הרמב״ם. אני מתחבר לזה בעת הזאת. אני חושב שאחד הדברים שהרבה מאיתנו חווים, זה את התחושה שהתרגלנו לזה, שכמעט כל מה שאנחנו רוצים נמצא בהישג ידינו. לפחות פה בעיר שאני גר בה, אני מתחשק לי בשלוש בלילה, זה סוג מסוים של בירה שפתאום תוררתי ורוצה לנסות, אז אני נמצא אותה איפשהו. עכשיו כבר לא, אלא אם כן הבירה הזאת היא קורונה. קורונה עכשיו זה זול מאוד. ממש חגיגה בקורונה עכשיו, אבל ופתאום, ככה, תעורר אצלך רגע, זה לא מובן מאליו, ואפשר להעריך כל דבר פשוט. ואם אתה חושב, כן, התרגלתי שאני אמרח פרוסה שלמה לבן הקטן שלי, למרות שבדרך כלל הוא לא יגמור את כולה, ומקסימום נזרוק. ופתאום אני מורח חצי, ומקסימום הוא יבקש עוד. וככה הזדמנות.
להסתכל על הדברים שהתרגלנו ולמדנו, ואולי להציע משהו אחר, שנתח אותו איתנו להמשך, גם שהשפע יחזור. למרות שהשפע פה, זה רק בראש שלנו שהוא לא פה. שלא לדבר על זה שהרבה אנשים, יכול להיות מחלק שגם מי שנמצאים פה בפורום, באמת נפגע את פרנסתם, צריך להתרגל להוציא פחות ולעשות פחות, בתקווה שהכל יחזור למסלולו מהר, אולי זה שיעור לכולנו. ומכיוון קצת אחר, אז יש פה את הטקסט הזה, של יהודי אמריקאי, שגם היה פעיל חברתי, שאומר, באיזה מובן אנחנו עבדים עכשיו? אנו עדיין עבדים, משום שאתמול בני עמנו היו נתונים בעבדות. וזיכרון זה הופך את האתמול למשמעותי. אנו עדיין עבדים, משום שגם היום ישנם אנשים הכבולים בשלשלאות, קרוב אלינו ברחבי העולם. לא נזכה לחירות אמיתית, כל עוד ישנם אחרים שעדיין כבולים. אנו עדיין עבדים, משום שחירות אמיתית היא יותר מאשר שבירת השלשלאות. במקום שיש עניים רעבים וחסרי בית, אין חירות. במקום שיש דעות קדומות, אפליה וטיפוח, אין חירות. במקום שיש אלימות, עינויים ומלחמה, אין חירות. ומי השנה יכול להחריש מול העושק המתמשך של המקופחים? מי יכול לעצום עין אל מול העוול והסבל של הפגיעים ביותר שבתוכנו? קודם כך פני הדברים, מי מאיתנו יכול לומר שהוא באמת בן חורין? עכשיו, אתם יודעים, יש את הסיפור על ליל הסדר האחרון של ברנר. ברנר, הסופר, יוסף חיים ברנר, היה יהודי עם תודעה היסטורית מאוד מאוד עמוקה, בקשר יהודי מאוד מאוד עמוק, והוא גם ככה איש האמת, שלא מוכן להתפשר על האמת שלו, וליל הסדר האחרון שלו, שזה היה ממש שבוע לפני שהוא נרצח, כי הוא נרצח בחג שני של פסח, הוא יושב בבית המשפחה שמארחת אותו, בית משפחת יצקר, קיבוץ גלויות, פינת חכמי לובלין היום, ממש קרוב לישיבה החילונית בתל אביב. ליד הדירה של קבוצת בוסטן. גם ליד הדירה של קבוצת בוסטן. וברנר, כך מספרים, מסתגר בחדרו בערב ליל הסדר, ולא מוכן לרדת. שולחים ככה את הבת של המשפחה שהייתה מאוד קרובה אליו, הוא היה קרוב אליה, והיא קוראת לו, והוא מסתגר בחדרו ולא מוכן לצאת, והוא אומר לה, איך אני יכול לחגוג חג חירות, שרוב העולם עדיין כבול וחירותו נשלדת ממנו. והוא לא חוגג את ליל הסדר האחרון בחייו, ושבוע אחרי זה הוא גם מסיים את חייו, בגיל 40, נרצח בפרעות. ואני חושב שבעניין הזה, לייבל פיין וברנר מכוונים לאותו דבר, וגם נראה לי שאפשר להשתמש במי מהם, בשביל לדבר, כל אחד יבחר על מי. אתם קבוצה מאוד מאוד גדולה, אני כבר לא עוקף פה כמה הצטרפו לשיעור, אבל עוד מעט אני אדווח לכם. אז אני לא אפתח עכשיו ככה, כל אחד, תחשבו עם עצמכם. איזה חירות מפריעה לכם השנה, אולי האישית שכל אחד מאיתנו נמצאים, ואולי איזה שיעור בשבילנו, אני לומד הרבה, על איך זה מרגיש שאתה לא שולט בתנועה שלך, ואולי על אחרים, ובעניין הזה הוספתי גם שם למטה את ההפטרה, שאומנם לקוחה, אומנם נוהגים להפטיר אותה ביום הכיפורים, אבל בעניין הזה אני חושב גם כיוון הנביא ישעיהו, שהוא יוצא ואומר, הוא יוצא מול כל אלה שיושבים ומענים את עצמם, ודופקים על עצמם, ולופשים סכים, וצמים, ואומר להם שם בפסוק ה', שלא לזה התכוונו, כן, לא כזה צום אני רוצה לראות, לא רוצה לראות אתכם איתנים והולכים ועם שקי אפר. אני רוצה שתפתחו חרצובות רשע ותתירו אגודות מותה ותשלחו רצוצים חופשיים וכל מותה תינתקו. הלו פרוס לרעב לחמך
ועניים מרודים תביא בית. כי תראה ערום וכסיתו ומבשרך לא תתעלם. אני חושב שגם בעניין הזה, הרבה פעמים אנחנו משתמשים בסמלים של הסדר, אבל מאבדים את המקור שלהם, ואת למה בכלל, מה הסמל הזה בא להזכיר, כלומר, אנחנו אוכלים את הלחמה הענייה, אנחנו אוכלים את המצה, אבל כל כך נהנים ממנה, זה באמת טעים, גם אוהב מצות, ושוכחים מה בעצם בא להזכיר להם. כמה הצעות לסדר, אני, כמו שאמרתי, אני לא אעבור פה על הכל, כמה רעיונות ככה שאספתי, חלקם שלי, חלקם של חברים טובים לדרך, שמהניסיון למדתי שעבדו בכל מיני פורומים, משפחות, קהילות, אז תבחרו לכם. אז אחד זה שמישהו מספר לחוויה שהייתה לו כעני, או ממש הוא היה עני בכסף, או שהרגיש עני. מישהו, כולם, מישהו מספר על תכונה רעה שיש לו, כפי ששמע הרמב״ם מזכיר, ואולי אומר שהשנה הוא לוקח על עצמו להיפרד ממנה. המנהג הידוע של כל אחד יכול להיכנס אלינו ולאכול, ולאכול את קורבן הפסח בביתנו. אז מה אני מבטיח לעשות בשנה הבאה, שמזמין את העני ואת החלש? וכמובן השאלה שמלווה אותנו בכל חג יהודי, ובטח ובטח בליל הסדר, השנה כאן, אבל לשנה הבאה מה? איפה אני עכשיו? כאן אני אהיה? ביחס לישראל, ביחס למשפחה, לקהילה, לחברה, כל אחד משהו יבחר. מועד, חג ומועד, מועד, השורש של מועד, ועין דלד, מי שהזכיר את הסימפוזיון קודם, ועד, אנחנו יושבים לוועד, אנחנו בדיון, אנחנו דנים, איך אנחנו דנים? אנחנו יושבים בהווה, בוחנים את העבר, מסתכלים על עצמנו בהווה, וגוזרים מזה משהו לעתיד. ומכיוון שאני רואה שיש פה לא מעט תלמידים שלי על המסך, אז אני אקשר את זה למשהו שאתם מכירים, כן? אנחנו עושים מבט וראי וחלון דרך הטקסט של האגדה, אנחנו מעיפים עליו מבט, מנסים להבין את המילים שמסתתרות מאחוריו, את הסיפורים שמסתתרים אחריו, ואיזה מבט על העבר. אנחנו עושים ראי על ההווה שלנו, ושואלים את עצמנו כל מיני שאלות על עצמנו בהקשר שלנו. אנחנו פותחים חלון לעתיד, אנחנו לוקחים את זה מכאן, במשפחה שלנו, בקהילה שלנו, בעם שלנו, בעולם שלנו, הזדמנות כזאת. זה מה שעושים במועד, יושבים בבית הוועד ונועדים. מישהו רוצה להגיד משהו? יפתח לעצמו את המיוט, או להתייחס, או לשאול, או... בנוגע לחירות, תמיד לפסח, כאילו, תמיד הייתה את התודעה הזאת של הקישור בין האביב לחירות? כל חג על... טוב, צריך להסתכל מסביב בשביל לענות על התשובה, על השאלה הזאת. יש קשר עמוק ומאוד מאוד מאוד עתיק בין עונות השנה ובין תכני החגים. תסתכלו על חגי החורף. כן, חגי החורף, החגים שקורים בזמן שהימים מתקצרים, והיום הכי, סביב היום הכי קצר בשנה, סוף דצמבר, הם חגים שמדברים הרבה על אור, הניצחון האור על החושך, לא רק בתרבות היהודית, בהרבה מאוד תרבויות. כנ"ל, בתקופה הזאת של האביב, הרבה מאוד חגים ומסורות, בכל מיני עמים וגם במסורות היהודית, שאנחנו לומדים מכל מיני מקורות, שעוסקים בחירות. בקהילה הפרסית, אני יכולה לשתף שבקהילה הפרסית יש מנהג של נובוז, שהוא בדרך כלל נופל או קרוב מאוד לפורים או קרוב מאוד לפסח, תלוי בחגים היהודיים, אבל הקהילה הפרסית כקהילה במובן הלאומי שלה, חוגגת בסביב האביב, סביב 21 במרץ, חג
אביבי, שבדרך כלל גם קשור מאוד בהכנסת אורחים, בפתיחה של הבית, במשהו כזה מאוד מערך, סוג של סדר בפני עצמו. אבל השאלה, קודם כל, האם יש גם קשר בין זה לבין שאני מערך את, בין האירוח לבין חירות, וגם בעניין זה שבין חירות לבין אביב, לבין העונה, האם במידה הזאת, האם מתייחסים לחורף בתור הכלא המטאפורי, ואביב בתור המשחרר? תראה, אין לזה, זה לא, להגיד את זה בצורה גורפת זה כמובן לא נכון. זה תרבות, זה משהו שנבנה למשך הרבה מאוד זמן, ואפשר לראות את זה, דרך אגב, תסתכלו על חגי הקיץ. כיוון שזה חגים שנוצרו פה בארץ ישראל, או באזור הזה, ואנחנו מכירים את החום פה באוגוסט וביולי, אז תסתכלו על חגי הקיץ, חגים של חורבן, חגים של אבל, תסתכלו על חגי הסתיו, כן, חגים של תקווה, חגים שהתכנסו בסוכה, חגי החורף הם יותר פנימה וקטנים, אין התכנסויות גדולות, וכן הלאה וכן הלאה, זה מאוד מאוד קשור אחד בשני. טוב, בואו נשאיר את זה ונמשיך קצת. נעבור לשער השני, וכבודו נשמע שיר, לא? יש לנו הזדמנות לשמוע אותך באלברשטיין, למה שלא נעשה את זה? שער כמובן שנקרא מה נשתנה. נשמע שיר. שומעים? אמא, מתי אהיה כבר גדולה? עוד כמה שנים יולדתי. אהיה לי תינוק בתוך עגלה, כמובן שיהיה לך ביתי. אמא, לכלב יש אבא? ודאי, סבא, אולי לי אין סבא, לך לא מדוע. כי סבא שלך בשמיים הלות, איך הוא הגיע לשם עם סולם? לא זה קשה להסביר, אמיני, כשתגדלי תביני, כשתגדלי תביני. מה שנחמד במיוט שאתם יכולים לשיר, אף אחד לא ישמע אותך. אמא, בלילה חלמתי חלום, והיה שם כוכב עם פנים. אמא, מה זה חלום, תמונה או מקום? זה סיפור שרואים כשישנים. אמא, רונית כבר הפריעה? ודאי, לגמרי, אולי, מה זה דוקטור, רופא, מדוע? קוראים לו רופא, כי הוא איש מרפא, למה כולם לא רופאים, רק חולים? כך זה קשה להסביר, המיני, כשתגדלי, תביני, כשתגדלי, תביני. אמא ירח זאת אבן כזאת, כן גדולה ענקית ולבנה, אבל היא רחוקה נורא ומאוד, ולכן היא נראית כה קטנה. אמא, תינוק זה בבטן? ודאי, יהיה לך? אולי, לי אין בטן גדולה. עכשיו את קטנה, אז אי אפשר. איך התינוק שם בפנים כמו פרפר? לא זה קשה להסביר, המיני, כשתגדלי תביני, כשתגדלי תביני. ורק אני והתשובות שבפי יודעות את הסוד הגדול, שגם כשגדלים לא מבינים, רק פשוט יום אחד מפסיקים לשאול. זה רק ש... טוב, זה שיר מקסים, לא? אז תראו עד כמה המסורת הזאת עתיקה, שאנחנו לא מבינים שום דבר, אנחנו פשוט הפסקנו לשאול.
וכל מי שלימד פעם משהו, או רצה להעביר איזשהו מסר, או הדריך, או יודע שהדרך הכי טובה היא לשאול, או למשוך שאלות, או לייצר שאלות, ככה לומדים, ככה זה נהיה מעניין. כבר אמרתי שהאגדה הזאת היא בעיקר מלמד אותנו איך מספרים סיפור, ונותנת לנו מלא אפשרויות לעשות אותו. אז הנה, תראו, יש פה איזה מתלמוד בבלי פסחים, זה תקופת התלמוד הבבלי, רבא, ויהי, זה שני המוראים אולי הכי מפורסמים בתלמוד, ותראו, אני לא יודע, אני מעריך שלא היה אז הטקסט המוכר לנו של הקושיות, אני לא חושב שהוא היה לפניהם, אבל הרעיון היה. הוויה היה יושב לפני רבא בליל הסדר, ראה שהוא מפנה הצלחות מלפניו, אם אני אצבע לכם את זה, אמר לו רבא, עדיין לא אכלנו, סליחה, אמר רבא, עדיין לא אכלנו, ואתה מפנה הצלחות מלפנינו? אמר לו רבא, תרטן מלומר מה נשתנה. וזה טריק נחמד, שאפשר לעשות אותו גם בבית, לעשות כל מיני שינויים בחלל, בשולחן, ולהזמין את הילדים או את המבוגרים לשאול, מה קרה פה? למה סידרתם את זה ככה? סידרתי את זה ככה, כי, ואת הכי הזה אני משאיר לכם. כמה קטעים יש פה שאפשר להשתמש עליהם, מספר להם, להזכיר אותם. זוכה פרס נובל בפיזיקה, איזי דורבי, אמא שלי הפכה אותי למדען, בלי שהתכוונה לכך בכלל. כל האימהות היהודיות בברוקלין נהגו לשאול את הבן שלהן, נו, למדת משהו בבית הספר היום? אבל לא אמא שלי, תמיד שאלה אותי שאלה אחרת. איזי, שאלת שאלה טובה היום? ההבדל הזה הוא שהפך אותי למדען. והיפה מכולם, אני שונא יהודים, תמיד שואלים למה. נמשיך לשאול למה. הצעות לסדר. אז כמובן אמרנו לעשות מעשים משונים בשביל לעורר שאלה. לבקש מהאורחים להכין מראש שאלה שמתבשו לשאול, וזו הזדמנות שלהם. אפשר לרשום את זה על פתקים בעילום שם ולהרים, אפשר לנחש מי שאל את השאלה. זה ככה הזדמנות. יש עכשיו כזה תוכנית טלוויזיה כזאת, נכון? מה השאלה? אפשר לעשות כזה של המשפחה, או של הקהילה, ותמיד נחמד להפוך את הסדר, כן, גם כן, זה, אני לא יודע, זה מעניין לבדוק מתי התחילה המסורת הזאת שהצעיר שואל את הקושיות, איך זה התקבע, אבל אני חושב שזה בעיקר קשור בזה שמבוגרים מפחדים לשאול. כמו כל דבר שאנחנו מפחדים לעשות, אז אנחנו עושים את זה דרך הילדים, ואפשר להפוך את זה חזרה. עבדים היינו, שער שלישי. ניר. כן. אני חושב שחשוב לציין משהו, בנוגע לשער הקודם, שער השני שהיינו. אם אנחנו בנושא הזה של השאלות, אז חשוב לציין שחלק נכבד מהאגדה, זה מוקדש בעצם הנחיות לאב הסדר, איך לענות לשאלות של הילדים. ארבעת הבנים זה רק זה, יש לאב הסדר, מונחים לפניו, ארבעה סוגים של ילדים שמשתתפים בסדר, ולכל אחד מהם הוא צריך לתת תשובה לפי השאלה שהוא ישאל. אז נותנים ארבע גרסאות שונות של ילדים ששואלים ארבע גרסאות שונות של שאלות. ואב הסדר, יש לו את התשובות פרוסות לפניו. וזה כל הקטע הזה, הקטע הזה זה הנחיה. זה כמו מניואל, זה כמו ספר הפעלה. אנחנו נגיע לארבעת הבנים, אבל אתה צודק, אמרנו את זה. יש פה הפעלה לאורך הסדר או לאורך את הסדר, הצעות לאיך לערוך אותו. בואו נדבר קצת על עבדים היינו. אז במסכת אבות מופיע קטע מפורסם הבא. אתם יודעים שהניקוד בא לעולם הרבה אחרי
חתימת המקרא והמשנה והתלמודים, וזה נותן הרבה חירות באיך קוראים את הטקסטים האלה. אחד מהם מופיע לפניכם כאן, אמר רבי יהושע בן לוי, והלוחות מעשה אלוהים מהמה, והמכתב מכתב אלוהים, והוא חרות על הלוחות. אל תקרא חרות אלא חירות, שאין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתלמוד תורה. ואני חושב שהקטע הזה, יש בו אמירה מאוד מאוד מעניינת, או פותחת לדיון, מזמנת לדיון, בנושא החירות. למה דווקא החירות הזאת נחגגת ומצוינת במקום שבו יהודים חוקים מאוד נוקשים? על פניו, כל חוק, כל התערבות מבחוץ שוללת את החירות שלנו כאנשים. ושוב, ערב קצר והמשימה ארוכה, אז לא נפתח פה את הדיון לכל המסובים כרגע כאן בזום, אבל אני חושב שזו קריאה למחשבה, לדיון, לגבולות שבין חוק לחירות, מתי חוק משחרר, מתי חוק מעביד, במובן של עבד, וכן הלאה, אבל אני חושב שיש פה, כמובן, פה חכמי המשנה, בטח אלה שמצוטטים במסכת אבות, הם מניחי אבן הפינה לכל התפיסה הזאת של היהדות הלכתית, ושל העיסוק בלימוד תורה, אבל אני חושב שלא רק בתלמוד תורה הם מדברים פה, אלא באמת בעניין הזה, של לקחת על עצמנו חובות, דברים שאנחנו מחייבים אותנו לעשות, יש בזה לפעמים הרבה יותר חירות מלחיות בעולם חסר גבולות או מחויבויות. אז זה ככה תלוי בפורום ובמשפחה ובמצב רוח, אבל אני חושב שהוא דיון מעניין, בעת הזאת ובכלל. אז כן, יש פה גם את עשרת הדיברות, הצעה ככה לעבדים של ברי סחרוף, שגם אפשר לנגן אותו ולשיר אותו ולהשמיע אותו, אולי איזושהי עבדות ככה של העת הזאת, שכולנו עבדים, אפילו שיש לנו כזה כאילו, הולכים פה גדול ומחכים לעונג הבא, כולנו מכורים של מישהו שמבקש עכשיו, תרגישו, פותחים פה גדול ומחכים למנה הבאה, ובסוף ככה עם איזו שאלה, כן, פה, אז מה נעשה עם הכעס הזה, מה יהיה עם הקינה, כולם רוצים להיות חופשיים, אבל ממה? ממה אנחנו רוצים להיות חופשיים? אנחנו חוגגים פה את כל הערב, את חג החירות, אבל בעצם לא שאלנו שאלה מאוד פשוטה. ממה אנחנו רוצים להיות חופשיים? מהכעס שלנו, מהקנאה, מההתמכרות שלנו לעוד עונג ועוד עונג, ככה שאלות שיכולות להדהד דרך השיר ה... חמוד והמוכר, אני יודע, אולי הוא כבר לא כל כך מוכר, זה די ישן יהיה, של ברי סחרוף. טוב, יש פה עוד כל מיני מקורות, אנחנו כמובן לא נעבור על כולם, אני רק ככה, לא נזניח את החסידות, אז אני אספר גם על הצדיק מברדיצ'ב, שהוא שמע שאופי המצות מעבידים את בנות ישראל, ארוחות את המצות, בעבודות פרח מן הבוקר ועד כמה שעות בלילה, צעק בבית המדרש, שונאי ישראל שבאומות העולם, מעלילים על עם ישראל שלשים את המצות בדם של נוצרים. הרי זה שקר, לא בדם נוצרים לשים, אלא בדם ישראל, דם של בנות ישראל, העובדות עבודת פרח, באפיית המצות ובמאפיות המצות. וככה הזדמנות ניתה גם פה, אני שם לב... בימים האחרונים, לזכור את מי שעובד עכשיו, ומי ששוכחים אותו, ולפעמים מרוב רצון להדק ולדקדק במצווה, שוכחים את מי שמשלם מחירים כבדים, מנת שנוכל לעשות אותה, וזו הזדמנות ככה להזכיר אותם. כמה הצעות לסדר של השער הזה, דיברנו על זה קצת, מה השיעבוד שלנו, מה המדבר שלנו, כלומר, מה הדרך שאנחנו צריכים לעשות בשביל לצאת ממנו, והרבה פעמים שוכחים שאלה שהיא די מתבקשת, אבל שוכחת גם מה הארץ כנען שלנו, אולי אנחנו בעצם רוצים להגיע, שנשתחרר מהדבר הזה שיושב עלינו ואנחנו חווים אותו כעבדות,
אבל מה יהיה אחריו, או מה יהיה שניפרד ממנו, לאן אנחנו בעצם רוצים להגיע. שאלה שכל אחד יכול לשאול את עצמו, את המסובים, באיזה אופן אנחנו שותפים לשיעבוד אחרים, איך נמנע את זה, שתף בסיפורים שהיית בו משעבד או משועבד, לספר על חפץ או מכשיר, שאנחנו משועבדים אליו, מאוד מולי חזק, ההפעלה הזאת. הזדמנות לספר על יציאת מצרים של מישהו מהמשפחה, אפשר לסמן מישהו ולהכוון עליו את הילדים, ועוד אחד שעובד ממש מצוין, שההורים מספרים על השיעבוד שלהם בעבודות הבית, וכל ילד בוחר שיעבוד שהוא לוקח על עצמו מעכשיו והלאה. עד כאן, התייחסויות, מחשבות, דברים. הנה, הגענו לחברים שלך, רצית אותה. ארבעת הבנים. ארבעת הבנים, כמו שכבר הוזכר, האמת שזה דבר שקצת קשה לעשות בפורמט הזה. לא רק לעלות, לפתוח מיקרופון ולקשקש מה שמעניין אותך, אלא לחשוב מי מקשיב לך ומה מעניין אותו, ואיך הוא שומע את הדברים, ואיך הוא קולט את הדברים, וכל אחד קולט אותם אחרת. ובעניין הזה, ההצעה הזאת של לספר סיפור שונה, או לספר בדרך שונה לכל אחד מהבנים, היא נפלאה, ואפשר לאמץ אותה להרבה מאוד תחומים אחרים בחיים. אני אגיד כמה מילים על היופי שבטקסט הזה, הוא אולי הדוגמה היפה ביותר לזמניות. ולחירות, אפרופו, שלוקחים לעצמם חז"ל, וכל התפיסה הזאת של, של איך כותבים טקסט, איך כותבים טקסט יהודי, לערבב בין מקורות. תפיסה מאוד מאוד משמעותית ובסיסית בתרבות היהודית, שאנשים לוקחים לעצמם חירות, לקחת מקורות ממקומות שונים ולערבב אותם יחד. ובטקסט הזה של ארבעת הבנים זה ממש מובהק. חכם מה הוא אומר, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם, ואף אתה אמור לו, כהלכות הפסח, אין מפטירין אחר הפסח אפיקומן. למישהו יש אומץ או רצון, להגיד, נניח, מאיפה, מאיזה שני מקורות מובהקים יש פה בתוך הפסקה הזאת, אז מוזמנים. אז הנה, אז אני אגלה לכם. כולם פה פחדנים. אז הנה, אז אתם רואים שהשאלה היא מדברים, מספר דברים, כי שלחה בנך מחר לאמור, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם? ואתם רואים שבספר דברים, התשובה היא אחרת. אם הוא שואל אותך את זה, ואמרת לבנך, עבדים היינו לפרעה במצרים, ויציאנו אדוני ממצרים ביד חזקה, וכן הלאה וכן הלאה, ואילו התשובה, בטקסט שלפנינו, הפתה אמור לו, כהלכות הפסח, אין מפטירין אחר הפסח אפיקומן. והתשובה הזאת מופיעה שנים ארוכות, אחרי, אני לא זוכר, אני הבאתי את זה פה, לא הבאתי את זה, זה מופיע שנים ארוכות אחרי ספר דברים, ומופיע במסכת פסחים במשנה, אין מפטירין אחר הפסח, אפיקומן, אפיקומן, מי שהזכיר פה השפעה זרה, אז אפיקומן זה מילה במקור יווני לכינוח.
והציווי פה אומר שאחרי שאוכלים, אחרי שתואמים מקורבן הפסח, לא אוכלים קינוח, על מנת שישאר טעם קורבן הפסח על הלשון. עכשיו, למה זה קשור לשאלה של החכם? מה פתאום זאת התשובה שאין מפטירין אחר הפסח אפיקומן? אז אם תפתחו את מסכת פסחים, תגלו שזה בעצם המשנה האחרונה במסכת פסחים. אין מפטירין אחר הפסח אפיקומן. בעצם הוא רומז לנו פה שיש לך חכם בחדר, אז תאתגר אותו. ותלך איתו עד שיעבור על כל מסכת פסחים, עד המילה האחרונה, ותבחן אותו גם על זה. וכמובן זה גם מראה איך הם תופסים את עצמם, שבעצם החכם זה שיודע את המשנה. ואת הציוויים שבמשנה. וכן הלאה וכן הלאה, אני לא עכשיו אעלה אתכם בכל אחד מהבנים, אבל אתם רואים רשע לדוגמה, שאלה מה העבודה הזאת לכם לקוחה משמות. הרשע הוא אהוב עליי. והיה כי תבואו אל הארץ, אשר ייתן אדוני לכם, כאשר דיבר ושמרתם את העבודה הזאת, והיה כי יאמרו לכם בניכם מה העבודה הזאת לכם, ואמרתם זבח פסח הוא וכן הלאה וכן הלאה, אז השאלה היא משמות. התשובה, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים, היא גם משמות, אבל מפרק אחד אחרי, מפרק י' ג' שמקשר את זה בכלל למצוות אכילת המצות וחמץ וכן הלאה. וכן הלאה גם לגבי הטעם ולגבי שאינו יודע לשאול, יש לכם פה את המקורות, הדגשתי לכם את הקטעים שמהם הם לקוחים, ויש ממש פירוק של שאלות ותשובות שלא לקוחים מאותם מקורות. אתם יכולים לראות פה את אופי השאלות והתשובות גם כן, ושים לב אליהם בכמה דברים. כמובן, הידוע שביניהם הרשע הוא זה ששואל מה העבודה הזאת לכם, ולא רואה את עצמו כחלק מהחבורה. אני, למרות שאני מסכים, גם אני מאוד אוהב את הרשע, בכלל, אני מחבב רשעים, אבל בכל זאת, בעניין הזה, יש משהו שאני מזדהה איתו בביקורת של עורך האגדה, או עורכי האגדה, צריך להגיד, שבאמת, בתקופות משבר, וגם לא בתקופות משבר, הטיפוסים הכי מרושעים בעיניי זה אלו שעומדים מהצד ומבקרים. על ככה עומדים ומתייחסים על עצמם כחיצוניים לסיטואציה. וכמובן אנחנו בעד ביקורת, אבל גם על פתיחת אחריות ומבפנים. ולכן אילו היה שם כנראה לא היה נגעה לדעתם. דרך אגב, מההקשר של איך שזה מופיע, פה אתם רואים שהם הוסיפו, כן, הם מתייחסים פה למשהו שיקרה בעתיד, ושם הוא אומר מה העבודה הזאת לכם. ואם אתם רואים את זה במקור, בדרך אגב, תמיד, גם בהגדה של פסח וגם בכלל, בתלמוד, במשנה, הם יניחו שאם הם נותנים קטע מפסוק מסוים, אז אתם מכירים את כלל הפסוק, את ההקשר שלו, ולכן תמיד ההתייחסות היא גם להקשר, או גם להקשר, יכולים להחליט גם שלא, והיה כי יאמרו לכם בניכם מה העבודה הזאת לכם, זה בלשון עתיד. כן? מה העבודה הזאת לכם, זה בלשון עתיד. אבל הוא אנרכיסט. רגע, שנייה עם האנרכיסט. הטעם שאומר מה זאת, סליחה, בלבלתי, הטעם הוא בלשון עתיד, והיה כי ישלחה בנך מחר לאמור, מה זאת, הוא בדיעבד, הוא למחרת, הוא אומר מה זאת, הוא מסתכל עליה מאחור, הוא אומר מה זאת, וכמובן, כל מי שמגיע מתוך היהדות ההלכתית, המצוותית, מאוד אוהב את זה, שהוא קודם ביצע, שם מה שצריך הטעם הזה, ורק למחרת, התחיל לשאול על זה שאלות, לעומת הרשע שמראש שואל על זה שאלות. אז יש פה הרבה מאוד קטעים מאוד מאוד יפים שאספנו מכל מיני מקורות של שקשורים בבנים האלה ומבטים עליהם ואפשר לעשות עם זה כל מיני דברים. אני אתייחס פה למה שיריב בן אהרון
כתב, יש בי רתיעה מסטריאוטיפים מהדבקת תוויות, לכן אומר כנגד ארבעה בנים שיש בכל בן. ארבעה קולות שיש בכל אישיות, דיברה תורה, בכל בן, החכם שבו, הרשע, הטיפש, ושאינו יודע לשאול. צירוף מיוחד של קולות ומרכיבים מונח ביסוד כל אחד מאיתנו. אני אעצור פה, זה טקסט יפה, תקראו אותו אחרי זה בעצמכם, אבל אני חושב שזו קריאה מאוד מאוד יפה, לזה שבעצם בכל אחד מאיתנו יש רשע ויש חכם ויש טיפש ויש אינו יודע לשאול, והעיסוק שלנו במה אנחנו מאירים ואיפה אנחנו מאזנים בין הדברים האלה, דרך אגב, זה נכון לגבי כל אחד מאיתנו, זה נכון גם לגבי כל אחד מהמקורות התרבותיים שלנו. זאת אומרת, בסוף, אם מישהו רוצה לשאול מה היהדות אומרת בנושא כלשהו, הוא צריך לשאול את עצמו איך הוא קורא את היהדות הזאת. אפשר לקרוא את אותו טקסט ולהבין ממנו דברים כאלה, ואפשר לקרוא את אותו טקסט ולהבין ממנו דברים הפוכים, וזה מכיוון שבכל טקסט וטקסט מופיע משהו שהוא גם מפחד מהזר, אבל גם אוהב את הזר, גם דואג לעצמו, אבל גם אכפת לו מאחרים, כמו שבכל אחד מאיתם הקולות האלה מסתובבים, והשאלה, את איזה מהם אנחנו מאירים, ואלה מהם אנחנו משתיקים, ובמה אנחנו נאבקים, והזדמנות מצוינת לעשות את זה. הבאתי פה בהמשך, ככה איזושהי דוגמה לרשע שאני אוהב, למרות שבעיניי הוא לא רשע בכלל, הוא דווקא חכם. וזה את השיר הנפלא הזה של דוד שמעוני. אתה זוכר את כל הקיבוצים פה שאנשים הציגו את עצמם, אבל היו חלק שמוצניקים, אז היה שמוצניק. ואפילו הודפס בקונטרסט של השומר הצעיר באותיות קודש. אל תשמע בני למוסר אב ולתורת אם על אוזן תא, כי מוסר אב קו לקו, בתורת אם לאט לאט, סופת אביו דוברה כן, הקשיב האיש לשיר הבן. זה שיר הבן, אתם תחליטו איזה בן זה, אבל זה שיר הבן, אחד הבנים, שהוא עושה פה דבר נפלא. מצד אחד אומר, אל תשמע בני למוסר אב, בתורת אם על אוזן תת, הוא מחדש, הוא קורא, הוא מסתכל ככה קצת כמו הרשע מהצד, ושואל, רגע, אתם עושים כל כך הרבה שנים, את אותם מסורות, את אותם דברים, מה זה קשור כבר עכשיו, הגיע הזמן לשנות, הגיע הזמן לעשות משהו אחר, קצת מוציא את עצמו ככה מהכלל, אבל מצד שני, בשביל להבין את מה שהוא אומר, חייב להכיר היטב את המקורות, כי אי אפשר להבין את השיר הזה, בלי להכיר את הפתיחה של משלי, שמע בני מוסר אביך, ואל תיטוש תורת אמך וכן הלאה, ובעצם בזה הוא לא מוציא את עצמו מהכלל, למרות שהוא מבקר את הכלל. וזה, אני חושב, איזשהו מבט ככה על, על הבן הרשע. הצעה לסדר. דיברנו על זה שכל אחד ימצא את ארבעת הבנים בתוכו, ויספר סיפור שהוא יתנהג כמו אחד מהם. אני נורא את המשחק תפקידים. כל אחד מקבל כותרת של בן אחד, ושואלים אותו שאלות שמכינים מראש, אקטואליות, משפחתיות, והוא צריך לענות כאילו הוא הבן הזה. ואם אתם ממש יצירתיים, אז אפשר להדביק על המצח את הטעם חכם רשע, והוא לא יודע מי הוא. ואז למשך איזשהו זמן, להתייחס אליו כאילו הוא כזה, הוא צריך לנחש מי הוא. להתייחס אליו כטעם או כרשע, וזה יוצא ממש נחמד מניסיון. ועוד דבר שקשור ככה במי השומעים, אני אגיד משהו, אולי זו הזדמנות להגיד משהו על ההזדמנות השנה. בכל משפחה יש את זה שתמיד הוא עורך הסדר, ותמיד מצפים ממנו שהוא עורך את הסדר, והוא מוכן לערוך את הסדר, ולא יודע אם הוא רוצה או לא רוצה, אבל כולם כבר רגילים שהוא עורך את הסדר, ודווקא המציאות מזמנת לנו פה אפשרות לעשות סדרים בהרכבים שהם לא כמו שהתרגלנו.
וזו הזדמנות. עכשיו, אחד מהדברים שקורים, אני זוכר את זה בתור ילד, שהיה איזה אחד כזה במשפחה שלנו, שאנחנו עוד לפני הסדר, כל הילדים היו כבר בפחד ואימה שהוא יהיה, כי אני שזה נורא ארוך וזה לא ייגמר, הוא לא מרשה לאכול קודם, ולא מבינים חצי ממה שהוא אומר. אז קודם כל יש בזה משהו נפלא, כי בכל זאת כנראה שהקשבתי ולמדתי כמה דברים, אבל זה ככה דוגמה לאיך לא עובדים, כמו שעובדים עם ארבעת הבנים, ולא להבין מי המסובים ומי יושב מולך ומה יכולת הקשב שלו. ולכן אני גם הבאתי פה את הרעיון שכל דור מספר סיפור או ביטוי מהדור שלו, שהדור הבא לא יבין. וזה, תנסו את זה, זה ממש נחמד, וגם אני לפחות מגלה כמה אני יותר זקן ממה שאני חושב שאני. יש כל הדברים שאני מבין והצעירים אני כבר לא, ושהם מבינים ואני ממש לא. והדור הצעיר, שזה גם נחמד, מנחש מה הדור הבא לא יבין. אולי מטוסים, לא? ילדים שנגדלו, נגיד הם פעם היו טסים במטוסים. אולי, לא יודע. טוב, אני ככה מתקדם, אני רוצה שנסיים בזמן, שזה עוד רבע שעה בערך. אז יש פה עוד כל מיני הצעות, חלקם מובנות יותר, חלקם מובנות פחות. על האיש העמדה התעכבתי קצת כאן. אז מי זאת האיש העמדה? אנחנו שרים לה בכזאת שמחה והילולה כל שנה, מי זאת האיש העמדה? האמונה? מי? האמונה, יש מצב? כן, יש מצב. אם תסתכלו על ההגדה, אז תסתכלו תשובה חד משמעית לשאלה. אז פסקה אחת קודם, לפני ששרים את השיר הנפלא הזה, אז מופיע שם ברוך שומר הבטחתו לישראל. ואיש העמדה לאבותינו ולנו. כן? ההבטחה האלוהית, איש העמדה לאבותינו ולנו. הזכרתי כבר את האווירה שבה ההגדה הזאת מתגבשת, כמובן אנשים שיושבים בגלות, באיזו תקווה שפעם משהו ישתנה, בהבנה שעל עצמם הם לא יכולים כל כך לסמוך כבר, והם אומרים, ההבטחה האלוהית הזאת, היא עמדה לאבותינו, היא עומדת גם לנו, היא תעמוד גם לבנינו. ברוך שומר הבטחתו לישראל. ופה זה סתם, זה הצעה, אני לא... הצעה לדבר על זה קצת, על הקשר שלנו לעניין הזה, לסיפור הציוני, שהיה כמובן בחירה של לעשות מעשה, ולא לחכות להבטחה אלוהי, ומי שרוצה לספר על זה משהו, להגיד על זה משהו, תעשה קצת בסיפור הזה, אם רוצים כמובן. 10 המכות, הם גם, דרך אגב, כמו מה שאמרתי קודם, זה מבט נורא מעניין על ההתפתחות הזאת של 10 המכות. כמובן שהוא טקסט מכונן, במובן הזה שהוא מופיע בהרבה מאוד אגדות ונסחים וכתבי יד ודפוסים וזהו. הוא באמת, אין ספק שהוא מככב בהגדה, וגם בכל מיני מסורות עממיות. גם בכל מיני מסורות עממיות, אני יודע, אני מניח שאולי חלק פה יכולים לשתף במסורות שלהם, יש כאלה שמתיזים מכוס היין האדום לתוך קערת מים, ואחרי זה את הקערת מים שופכים בגינה, אני שמעתי על מסורת, גילי סיפר קודם על מסורת פרסית, בינתיים פרשה, אבל שמעתי משפחה פרסית אחרת שמדלגים על זה או לא קוראים על זה בכל עשרת המכות. יש לזה כל מיני מסורות, אבל אני חושב שמה שמעניין, שזה מאוד מאוד קשור במצב שאותה קהילה ש...
כתבה את הטקסט, עושתה את המסורת, הייתה מצויה בו. וכמו תמיד, שאתה חלש ומוכה, שאתה, אני יודע מה, הילד החלש הזה בכיתה שכולם מרביצים לו, אז בחלומות הלילה אתה מדמיין איך אתה תקבל איזה כוחות של גיבור על ותקה בכולם, והם כולם יזכרו איזה חזק אתה ואתה תראה להם מה זה. וכאשר אתה חזק ובטוח בעצמך, ואתה פחות, וכאשר השכנים שלך והאחרים מגנים עליך, כמו בקטע שפה, שאתם רואים אותו לפניכם כרגע, שהוא מאמסטרדם, אז הנה, זה מהמאה ה-16, שפוך אהבתך על הגויים, וכן הלאה, ואנחנו מתיינים עליך ישראל, ולסמוך בשמחת גוייך, וזה מראה על קהילה שהייתה ביחסים מאוד מאוד טובים עם השכנים, והיה להם קשה עם הטקסטים האלה ששפוך אהבתך על הגויים, וכמובן הטקסט שמופיע מעליו, שמככב בהרבה מאוד אגדות קיבוציות, כנראה מתוך אותה תחושה, אין הקדוש ברוך הוא שמח במפלתם של רשעים, אמר רבי יוחנן, מה ידכתיב, ולא קרב זה איזה כל הלילה, ביקשו, זה מאוד אקטואלי, לא קרב זה איזה כל הלילה, ביקשו מלאכי ישרת לומר שירה, לאחר חציית ים סוף, אמר הקדוש ברוך הוא, מעשה ידיי טובעים בים, ואתם אומרים שירה, לא יכול להיות שאנחנו נשמח על מותם של המצרים ושל אויבינו, וכמובן, הטקסט הוא מאוד עתיק כמובן, הוא ממסכת מגילה בתלמוד הבבלי, אבל ההופעות המרובות שלו, עוד שאני מצאתי הם באגדות קיבוציות חדשות. כתבתי על זה לא מזמן שהוא מאמר, אתם מוזמנים אחרי זה לחפש אותו גם, על התפיסה הזאת, תפיסות הזיכרון היהודיות, בין ספור כי גר היית בארץ מצרים, ולכן גר לא תדחץ, ואתם ידעתם את נפש הגר, לבין ספור את שעשה לך המלא. שתי תפיסות, שניהם יהודיות מאוד, ושניהם שונות מאוד. אחת אומרת, מכיוון שהיית גר, אתה יודע איך גר מרגיש, ולכן תעשה את כל מה שאתה יכול, ותיקח את כל הציוויים האפשריים, כמו שאנחנו רואים פה, על מנת, שיזכה לזכויות, ופה אתם רואים בפסוק י' ב' עד גם השבת. ששת ימים תעשה מעשיך, וביום השביעי תשבות, למען ינוח שורך וחמורך, וינפש בין עמתך והגר. כלומר, השבת היא לא בשבילך, השבת היא בשבילו, בשבילם, בשביל החלשים האלה שאין להם שבת, ואין להם אפשרות לנוח, ולכן תשבית את המפעל שלך בשבילו. זה כמובן התפיסה הזאת. התפיסה את זכורת שעשה לך המלך, זה התפיסה ההפוכה. זאת אומרת, זכור שהיית חלש במדבר, וזינבו בך והתעללו בך, ולכן תהיה חזק, אגרסיבי, תשמור על עצמך. שתי התפיסות האלה עומדות זו לצד זו ביהדות כבר הרבה מאוד שנים, וחלק מפופו השליחים שפה איתנו, אם אתם מתיין איתנו, או אל שחיים בחול, אני חושב אחד לפחות ביהדות ארצות הברית, אחד הגדלים בין יהדות ישראל ליהדות ארצות הברית, היא בזו. זאת ארצות הברית, מאוד מזדהה עם המיעוט, עם הגר, עם החלש, מתוך התפיסה הזאת, ועוד יהדות ישראל פתחה תחת איום, פחד, ובונים מסוימים מהחיים השנייה, וזה מאוד מעניין לבדוק את זה גם כאן, תחת הטקסטים של האגדה, ונתתי פה כמה אפשרויות ושאלות, גם בעניין הזה שאפשר להכניס, להתייחס, ולקראת סיום, אז נדבר קצת על בכל דור ודור, יש פה טקסט של עזר ויצמן, שחמוד, אבל אני ככה מדלג, ומציע הצעה לסדר, שבעיניי היא נפתח את הסדר למשמעותי ומעניין, וכל אחד מספר על שיעבוד אחד אישי, שהיה לו השנה, וממנו הוא מחליט להשתחרר בשנה הבאה, והמשפחות, או קהילות שעושות את זה כל שנה גם יכולות לבדוק את עצמם, ובעצם בזה אפשר לקיים את המצווה שבכל דור ודור חייב אדם לראות עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, כלומר, לא רק להרגיש או להזדהות עם אותם אנשים שהלכו במדבר לפני 3,000 שנה, אלא גם להביא את המדבר לכאן ולעכשיו ולחשוב עליו.
כמה מבטים על ירושלים, ולא נתעכב עליהם בסיום. אז לפני שנסיים עם ההצעה שהיא תמיד רלוונטית לכל חג, הרבה פעמים אומרים על אנשי בינה שאנחנו חסידי רבי נחמן. אנחנו אכן במובן מסוים חסידי רבי נחמן מאודסה, שעוד מעט נחמן ביאלי כמובן, שעוד מעט נקרא את ההצעה שלו, שבעיניי כל כך קצרה, מדויקת לכל מי שעורך ומתעסק בחגים. אבל לפני שנקרא אותה ככה לסיום, אז אם מישהו רוצה להגיד משהו, להעיר משהו, לפתוח מצלמה ולהראות את פרצופו, או מיקרופון ולצעוק את צעקתו, לא יודע, מה שאתם רוצים. בנוגע לאגדה, למה שאמרת, לזכורת שעשה לך המלאק, אז יש מסורת אין חרודית מאוד ארוכה שאני עברתי עליה כשעשיתי את העבודת גמר של... שנייה, מישהו מתקשר, מה זה? אין חרוד בחוד. שנייה. אז מה שעושים שמה, או מה שעשו שמה, שהיה את העניין הזה של כל פעם היו מוסיפים, משהו אקטואלי. כלומר, האגדה הקיבוצית מחולקת לארבעה חלקים, והחלק האחרון זה אקטואליה. אז בחלק האחרון הם שואלים מה נשתנה. וכל פעם היו מוסיפים לאגדה בכל שנה, בהתאבות שלה, איזשהו משהו. אז העניין הזה של הזכור את אשר עשה לך המלאק, היה נורא חזק תודעתית, גם בעין חרוד, גם ביגור, אחרי השואה. ואז שפוך אהבתך על הגויים, זה נכנס בהסכם השלום עם מצרים, הרבה פעמים. מעניין, יפה. טוב, אז תודה לעין חרוד. עוד מישהו? אלן, זה ליאור מטורונטו. אני רק רוצה לציין ש... סליחה שאני הולך למדיום ולא למסר, אבל שאחד האתגרים שלנו, כמו שאנחנו מבינים, כנראה שהשנה שאני צריך להתמודד באמת העניין הטכנולוגי או השינוי פורמט הכללי, זאת שאלה שנגיד אותי מאוד מטרידה, איך עושים את זה לא רק בגלל שאני פה והמשפחה בחול, אלא בארץ, אלא שבאמת, כלומר, איך מתמודדים עם הזום, איך מתפעלים את זה, זה עוד שאלה שנכנסה מעבר לתכנים, שזה העיקר, אבל... אבל גם הפלטפורמה פה, המדיום הפעם, יצטרך לתת לנו את אותותיו ואת הנתיב שלנו. אז טוב, אז יש, קודם כל, כמו בכל דבר, הכי טוב זה לתרגל, על יבש. אם אתה הולך לערוך סדר בזום, אז תראה שזה לא הדבר הראשון שאתה עורך בזום, תרגל קודם. וגם יש עכשיו המון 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 הדרכות, בכל מיני, בעולם היהודי, בכל מיני הקשרים, ואם תרצה אחרי זה, נשלח לנו מייל ונשלח לך לינקים, לאיך מתפעלים ואיך עושים, ובינה פאלו אלטו, תדעו שיש דבר כזה, זה בינה פאלו אלטו מקיימים, נחשב, שם אחרתיים, גם את זה אפשר למצוא אונליין, וגם נשלח לכם אם תרצו, במקום שזה בעניין, הכנה לאורחי סדרים באנגלית, בזום, כולל קצת מחיות טכניות. לא זוכר באיזה שעה זה אצלכם, אצלי זה ב-4 בבוקר, אז תעשה את החישוב. אז, אבל נשלח, יש מלא עכשיו, כן. כן, לא, אני לגמרי מצטרף להמלצה שלך של לתרגל את זה גם ברמת שירים יוטיוב וכולי, זה נראה לי משהו שאנחנו פשוט צריכים לתת עליו את הדעת השנה, מעבר מתוך... החשוב גם, מה שהצגת פה. טוב, אז השעה 10, ביאליק, לא נראה לי שדמיין סדר, או הכנה לסדר כמו שאנחנו עושים כרגע, אבל ההצעה שלו היא רלוונטית בכל מדיום. אז הצעתי האחת היא, חוגו את חגי אבותיכם, והוסיפו עליהם קצת משלכם, לפי כוחכם ולפי מסיבותיכם. העיקר שתעשו הכל באמונה, ומתוך הרגשה חיה וצורך נפשי, ואל תתחכמו הרבה.
מאוד חשוב. אבותינו לא נמסו עליהם שבתותיהם ומועדיהם, אף על פי שחזרו עליהם כל ימי חייהם, כמה וכמה פעמים בנוסח אחד, הם מצאו בכל פעם טעם אחר בהתעוררות חדשה. ויודע אתה מפני מה? מפני שהייתה בהם לחלוחית, וברכת החג שכנה בנפשם. ואלה שאינם מוצאים טעם בחגים ובמועדים, סימן שנפשם ריקה, ותוכם חול, ולאלה, מה לעשות, אין תקנה. אז אני שמח שחבורה שהתאספה פה, יש לכם תקנה ויש לכם לחלוחית ותערכו סדרים נפלאים, ואנחנו ממש, אני ממש מודה לכם שהצטרפתם אלינו ואליי הערב. אז תודה, לילה טוב. תודה רבה, חנה, תודה רבה. תודה, אני חג שמח לכולם. חג שמח. תודה רבה ובריאות. חג שמח, ניר, מקווה שלא נצטרך לעשות סדר בזום השנה. אמן. להתראות, חג שמח. חג שמח.